יותר של קודים בתורה. נראה איך טבלה נבנית ואיך דברים מתגלים בה. כמובן נראה את שאר הנקודות החשובות בדילוגים, בקודים, מינימליים, גישות טובות וכו'. אם כן, מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה באדום חקר קודים. זו בעצם מה שהמדענים חיפשו. הם חיפשו את התופעה הזאת, חקר קודים. לדעת אם בתורה מופיע הביטוי חקר קודים, חקר קודים, לראות איכן זה מופיע, אולי יהיה בזה איזה הסבר לחשיבות של הקודים בתורה, של חקר הקודים שהם עוסקים בהם. אם כן, המדענים שמו את האותיות חקר קודים, ומצאו את זה פעם אחת בתורה, כל 7,018 אותיות מאות לאות, שזה מתחיל מספר שמות, פרק י' ד' פסוק י' ג' וממשיך הלאה עד במדבר פרק ט' פסוק ו'. כלומר, זה מה שהם חיפשו ורצו לראות מה קורה פה. המעניין ביותר שהם שמו לב שהאותיות לפני זה מ' י' ש' והאותיות אחרי זה ד' כף א', ככה שיש פה משפט, מי שחקר קודים זכה, ממש משפט משמעותי ומעניין ביותר, שמלמד על החשיבות של חקירת הקודים והזכות של אלה שעושים את זה. כמובן שזה מתאים למה שכתוב בלנגוען, אבאון ואחרים, שלפני ביאת המשיח התגלו דברים של מספרים, חוכמת הסופרים תשרח, כפי שכתוב מלשון התפשטות, ככה מסביר הבן איש חי, גם מבינה, שהחוכמה של המספרים שמתגלה בכל מיני צורות ויקרו בדילוגים. והנה מופיע פה מי שזכה זכה, וגם מילה משיח, כנראה שנרמז על הקשר של הדברים. טוב, כמובן שהמשפט הזה מאוד עניין אותם, פרסמו אותו בהרבה מקומות, ומלמדים שחקר קודים זה לא דבר פשוט, וזכות גדולה לעסוק בהם, ובאמת זה מה שעוסקים שנים רבות. עכשיו אנחנו עשינו לדעת אם יש עוד תוספות, אולי שיעירו יותר את נושא הקודים. והנה מה שמצאנו, מצאנו פה מאוד מעניין, שהמיקום שבתורה של חקר קודים הוא עם האפוד, מעיל האפוד, כלומר עניין של האפוד שקשור לבגדי הכהונה, וידוע שבאפוד היו האורים ותומים. כמובן שהאורים ותומים, בדומה לדילוגים, היו מאירים את האותיות, ועל ידי זה הכהן הגדול שהיה לו שאלות עשה את התשובות, והאבנים, האותיות העירו ונתנו את התשובה. ממש אותו רעיון שבאפוד, גם הרעיון ש בעניין הקודים. מה שמצאנו עוד מאוד מעניין, דבר שמאשר ונותן כוח וכמובן עוצמה לרעיון שמופיע לדיגולים בהרבה הספרים, בספרים של הרמה כמו שכותבר פרדס רימונים, שאומר שהדילוגים זה חלק מסודות התורה, בשער הצירוף הביא זה בסוף השער. אם כן, חיפשנו את המילה קבלה, היא מצמודה לקודים, וראינו משהו מפליא, קבלה, כל שתי אותיות מינימלי בדילוג, ממש עם האות קוף של הקודים, קבלה וקודים הולכים ביחד. יחד עם משיח, שזו הפגישה הכי טובה דרך אגב, בספר ויקרא, שזה מלמד גם על גילוי קבלה שקשורים לתקופת המשיח. יחד עם זה רצינו לדעת גם המילה סוד, שזה בעצם היסוד של הדילוגים, כמו שאומר הרמק, אבו לאפיה, אבינו וחיה והרוקח. אם כן, המילה הסוד גם מפייף בדילוג של שתי אותיות, גם דילוג מינימלי של אותיות. אם כן, הסוד והקבלה הולכים ביחד עם הקודים. יחד עם זה רצינו לדעת אם המילה בעברית לקודים סופן מופיע, וגם פה סופן מופיע עוד אחרות. והמעניין ביותר זו השנה, שאז התחילו בעצם הרעיונות האלה של
דילוגים הופצו על ידי שמואל יני, ואז נודע הדבר לפרופסור ריבס ודורון ביסן וכל הגלגולים שבעשה התחילו עם הגילוי הזה שפורסם על הדילוגים, הווייסמנדל כמובן, והשנה הייתה תבשיל למדבר, גם כל שתי אותיות ממש מופיע סמוך לחקר הקודם שזה התחיל, גם פה תבשיל למדבר, אם כן יש לנו צבלה מאוד מעניינת שמלמדת על העניין של הדילוגים ועל החשיבות, וכיוון נותן אישור וכוח חזק ביותר לעסק והחקירה שעוסקים בעניין הדילוגים.